בשפיצברגן השמש האיר את קרני האחרונות והחורף החשוך מתחיל. דובת הקוטב וגוריה יוצאים לצד כלבי הים בפיורד. גם שועל השלג מנסה להצטרף לארוחה. בקובה הילדים משחקים ברחובות העיר הצבעונית. הדובים החומים בקמצ'טקה מסיימים את ציד הסלמון בנהר ועולים למאורות שבגבעות לשנת החורף הארוכה. בטנזניה הפילים משתכשכים בבוץ. ביפן לוחמי הסומו האגדיים מתכוננים לקרב. ובאנטארקטיקה הפינגווינים החלו את עונת החיזור.